Cause I cannot stay. You've gone too far. You've gone too far. You've gone too far.
מה חשבתם? ואז כולם מחאו כפיים, אז מה חשבתם?
עשה זה להגיע לנקודה הזאת במשך השנה האחרונה, מיוחד עם כל המצב בארץ, היה פסיכי לגמרי. שלום, אני מדבר. אוקיי. יש הרבה מה להגיד תודה. רציתי להגיד תודה קודם כל לעמותת בני הרצליה, ולרן הירש, שיזם את השיתוף פעולה הזה שלנו, בלעדיו זה לא יכול לקרות. רציתי להגיד תודה לאלי, שמנהל את האולם שאנחנו נמצאים בו, שבלעדיו גם זה לא יכול לקרות. תגיד תודה לדור התאורה, כמובן, תאורה מושלמת, מושלמת, מושלמת. רציתי להגיד תודה לכוריאוגרפים שלנו ולמורים של הסטודיו, בואו קדימה, בואו נראה. תמר מנהל ולירון רוסמן, פיר גולן, לירון אפרתי, אדר כץ ותמר רובי. אני אעביר את המיקרופון, אתם רוצות להגיד כמה מילים, כן? היי. רצינו קודם כל להגיד תודה לכולם שבאתם, וגם לתלמידות והתלמידים שלנו. אתם באמת מושלמים, והיה לנו הכי הכי כיף בעולם ללמד אתכם כל השנה, ותודה רבה. שלום לכולם. רצינו להגיד רק בכמה מילים קצרות, שתודה רבה קודם כל על ההזדמנות לעומר, תודה רבה. זו הייתה שנה ממש ממש לא פשוטה, גם בשבילנו, גם בשביל כולם. שנה ראשונה שכזה אנחנו מלמדים, ושנה ראשונה שיוצא לנו להעלות דברים פה על במה, וזו במה מכובדת ברמות. תודה רבה באמת לכל הצוות המדהים הזה שעומד פה, לכולם, שבאמת עובדים איתנו מסביב לשעון 24/7 ותומכים בנו בכל דבר קטן. וזהו, תודה לכם. תודה לכם שחלקתם איתנו את הערב המשמעותי הזה ושנתתם לנו הזדמנות להכניס אתכם לבית שלנו ולמשפחה שלנו, גם אם זה היה רק לשעה וחצי. ואני אוהבת אתכם, משפחה שלי! תודה לכל הרקדנים המדהימים שרקדו בהופעה הזאת, או מחיאות כפיים, באמת מגיע להם תפנות. היה להגיד לי יותר, אבל תודה לכם שבאתם, שיהיה ערב מהמם, ונשחרר אתכם כדי בטח ברחץ הבעיה, אז בעיה טוב ותודה שבאתם. עכשיו יוצאים? היי! כן, לא ניקו. אני נותן להתחבק. הכל מצולם? הכל מצולם.
יא רוני! Thank you.